כולם קופצים, בוא אני אביא לכם היום בכובע שלי, מי שרוצה אותה, אני שמח, כולם עושים מסיבה, איזה כיף, איזה כיף. כל הכבוד, איזה מסיבה. לא תראי אותו שם, רוטט כמו משוגע, מה תגידי זה בושות, החלום שלי גם להשתחרר כמו הרוח להיות בתמך, לא משנה מה שהיה, היום שלום אני גם, בעצם היום הוא עליי ואיך אראה, די לבוא איתם קיבה, אני גם רוצה רק לחיות היום והלאה, תמיד מרוצה אם החיים קוראים עכשיו, אז יאללה שוברים את המקום עממים היום, תדליקו משטרות על המצח, ישראלים היום הכי יפים בכל מקום, ומי שלא קופץ איזה כיף, איזה